הבטיחו חורף, אז הבטיחו. אנחנו בתל אביב, לא יודע, התלבשתי חם מדי, אני תכף מתחיל להזיע, תקשיבו. החלטתי מדי פעם לחזור למוסדות שכבר הייתי. כבר עשיתי את זה בעבר, וזה אחד המוסדות, זה גוסטו, מסעדה איטלקית שלפי דעתי קיימת כבר 100 ועוד חיה, שזה נדיר. בואו נראה מה קורה פה. שלום. ובן אריבטו. כמה שנים לא ראיתי אותך? מאתמול. מאתמול? לא, היינו כאן ביחד. איזה כיף, טוב. לא השתנית בכלל, את יודעת? את נראית אותו דבר. איזה יופי, אמא שלי לימדה אותי. איפה אני פה יושב? לפי דעתי, אני הייתי כאן לפני יותר מעשור. כן, אני לא זוכרת. הזמן בגיל שלי לא תמיד חבר שלי. לא, הזמן לא זז פה. תודה. טוב, אני אתיישב. וואו. בדרך כלל קבלות פנים כאלה במסעדות מטריפות אותי, אבל כאן יש איזה משהו איטלקי אמיתי אולי. אקו, בבקשה. אני זוכר את הפיצות שאהבתי אז מאוד. משהו השתנה בעשור האחרון חוץ מהמדינה שלנו? כל הדברים משתנים כל רגע. כן, אז יש לנו פרימי, יש לנו עסקיות גם. עסקיות, כן. מרק של היום, מרק הבית, מנסטרוני, על בסיס עגבניות ירקות עם קצת פסטה. וכאן הספיישלים. לבני. בורטה, קנלוני, רביולי. אלה פיצה, אתה מכיר, הם השתנה משהו, כן. זוגיות, באיטליה זה הגודל הרגיל, בארץ זה האישי. זוגיות זה אומר שזה גדול? ממתי אנחנו סופרים את הנאות שלנו? לא מי. טוב, אני אקח בינתיים מים מינרליים. רגע, בכמה עולים פה מים מינרליים מוגזים? עכשיו אני אלך להגיד לך. טוב מאוד. בעשור נראה לי, המחירים פה לא עלו, נראה לי הגיוני הכל, אבל המים המינרליים זינקו. המים מינרליים לפררלה, 26 שקלים. מחיר סביר יחסית, אבל באותו מחיר בערך 29 שקלים זה כוס יין. כן. אני אקח כוס יין, מה יש לכם? פרימיטיבו באדום או פרסקטי בלבן? פרסקטי. פרסקטי בני. היית בפרסקטי יפהפייה ליד רומא? תשמעי, כל איטליה יפהפייה, שם דווקא לא הייתי. אני חושב שאני אבדוק את הקננולי בספיישלים. פוקאצ'ה? למה גם פוקאצ'ה? כי זה מלא רוטב, זה פרסקטה. נו, תביאי פוקאצ'ה. ואיזה פיצה כזה, דווקא... אנשובי אפונה? אנשובי אפונה. בנה. היום, 8 בדצמבר, זה חג באיטליה. כן? כולם מבואסים כי יצא ביום ראשון, אבל עם הקולאטה, una grande santa. איזה חג? של סנטה מאוד, לימה קולאטה. לימה קולאטה? לימה קולאטה. אישה, בטח. קדושה שמה? שבטח לא הייתה בתולה, אם היא הייתה כל כך קדושה. אנחנו תכף נבדוק עליה. האיטלקיות האלה תמיד היו שובבות. סלוטה, אמורה, פליצ'יטה, פורטונה. כולנו צריכים. לא, את הפורטונה זה מזל. מה קרה? מכיר כמה מילים באיטלקית, קצת יותר ממך, חצוף, לחיינו. בבקשה, קנלוני, ריקוטה, פרק, על אפטיטו. תודה. מה זה? מי מדבר פה איטלקית כל הזמן? טוטי. או פאמה. segno di salute, caro. E cosa farai di bello? האמת שלא הבנתי מה שהיא ענתה לי. אני הבנתי שאני אמרתי לה שאני רעב. כי אני רעב. חם. שחיתות איטלקית במיטבה. לא יודע למה לקחתי את זה. זה גם לחורף. וחם לי. בונו. מוי בונו. בול כמו שצריך להגיש את זה. אני לא רוצה להסתתם כי צריך להשאיר מקום ללחם. וואי, וואי, וואי. כשהייתי עם אבא שלי באיטליה לפני המון שנים, אני לא אשכח, אני בטראומה עד עכשיו, סליחה. נכנסנו, וכל מסעדה שנכנסנו, הייתי אז לפני הצבא, והוא לקח אותי לטיול. הייתה מפה משובצת, והיית רק מתיישב, היית מקבל סלסילת לחם, שאבא שלי שנא לחם, ולא נגע בלחם. ובסוף הזה, בחשבון,
קבוע היה מקבל את הלחם, כי יש להם כזה באיטליה, בדיעבד הבנתי את זה, זה הנוהל שלהם, זה כמו השירות. זה לא משנה מה תעשה, תאכל, לא תאכל, יש לך מפה, יש לך לחם ויש לך את הגריסיני, תאכל ותשלם, או אל תאכל וגם תשלם. ואבא שלי בכל מסעדה, אני בטראומה עד עכשיו, לא הייתה מסעדה אחת, לא ברומא, לא בפירנצה, לא בוונציה, לא במילאנו אפילו, שהוא הסכים לשלם. בכל מקום הוא רב עם המלצרים, ואני בסוף הייתי מכריח אותו לשלם. ככה היה הטיול, היו גם דברים טובים. תראו, כאן מבינים מה זה פוקאצ'ה טובה. אני נוגע בה, אני לא טובע בשמן. מה שעושים ברוב המקומות, אחרי שהפוקאצ'ה יוצאת מהתנור שרופה מדי, שמים עליה שמן, אני לא יודע למה, ואז אתה לא יכול לגעת בה עם היד. למה? למה להתלכלך? יש לך פה שמן זית עם בלסמי, זה אין לי מושג מה זה נראה כמו פלפלים, תכף נבדוק, ואתה לא צריך שום שמן על הפוקאצ'ה. הכי פשוט, והיא רכה כמו חמאה. מה זה? טעים פלפלים. אבל לא נסתם, הפיצה היא הכוכב. ותודו שהזמנתי פיצה מעניינת, אנשובי ואפונה, ואם בא לכם, בזמן האוכל של הפיצה לדבר קצת על אנשובי. אוהבים את הערוץ שלי? בואו תראו לי אהבה, תעשו סאב, מנוי, תלחצו על הפעמון לקבל עדכונים. יש גם דרך מתוחכמת להראות לי תודה. גרציה. בארץ אין אנשובי טריים, אז הם מקופסה איטלקית, נכון? טוטו איטליאנו. איטליאנו. אין אנשובים טריים בארץ, לצערי הרב. אחד הדגים הכי אהובים עליי, אבל אפשר לקנות בשכבות, יש לי בבית גם המקרר, את הדג הזה. אנשים חושבים שאנשובי הוא דג מלוח, שהוא שוחה לו בים ואתה לוקח אותו ואוכל אותו ויש לו מלח. לא, פשוט מכינים אותו במלח. זה דג, זה סוג של סרדין. Scusatemi. Ecco, buon appetito. Peperoncino o no? לא, לא צריך. לא. עכשיו, יש לי שאלה. בבקשה. איך הייתי מגדירה את הפיצות שלכם? יותר מכיוון רומא, נכון? נכון, דקות וקריספיות. נכון, כי בפוליה, מרידיונה, sono più focacce, più avvot. לא נפוליטנית ולא פולייתית, שזה עוד לא הגיע לארץ. חכו שתגיע הקריזה לפיצות מפוליה. לא מאחל לכם, ככה בצק. זה בריא. למה אין סרדינים בארץ? פתאום אני חושב על זה, למה רק באיטליה ויוון? אולי תעזור לי. מה, אני אגדל סרדינים? סרדינים פרסקי, מטוגנים, ככה, sono gli alicetti. זה כאלו קטנים, שזה כמו... כן, אני יודעת, טק, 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 טק. יודעת שאנשים חושבים שאנשובי הוא בטעם מלוח, כי בארץ מקבלים אותו הרי ממולח נורא, אבל זה עדיין. אם זה מאיטליה וזה בקופסה, שווה, זה הפילטים. דולצ'ה. דולצ'ה? דולצ'י. דולצ'ה אין גבנה. זה עוד יותר טעים. כי זה לא צריך מידה. מה קורה פה? תירמיסו מכירים, פנקוטה מכירים, עוגת גבינה בסקית מכירים, נמסיס מכירים, בר פיסטוק לימון אולי לא מכירים, אבל לא נשמע לי מעניין. אתם עושים פה את הכל? תירמיסו. לא. תירמיסו עושים פה? לא. מי עושה? אל תגידי לי ביסקוטי עכשיו. אומרים מיל פקאטו, לא ניל פקאטורי. אומרים את החטא ולא מי שעשה אותו. לא, אני צריכה, זה מעניין אותי מקצועית. כן? ביסקוטי. אבל אתם לא כשרים, ביסקוטי עובדים ממסעדות כשרות, גם איתכם. אני אכלתי את כל הכינוכים שלהם. אנחנו היינו עושים. מה? פעם אתה זוכר? הכל לא השתנה. זוכר כבר. כן, היה. הפעם הייתם עושים את הכינוכים. אבל אתה יודע, היום הכל השתנה. אבל פיצה אתם עושים, ופסטה אתם עושים. אתה צריך להגיד לי, עושים ועושים. אנחנו מייצרים את הרגעים היפים של החיים. אולי אני אנצל את ההזדמנות ואני אוותר על קינוח. Allora un po' di limoncello per un לחיים לזמנים טובים. אז תביאי גם פיסטוק לימון על הדרך. קפה, לא? או לימונצ'לו או קפה. אז קפה, לימונצ'לו. תשובה נכונה. Ecco, carissimo. ביסקוטי. ביסקוטי. זה קצת מזל, בשביל המזל. מה זה? הלימונצ'לו? הפורטונה. כשאתה מוזג קצת יין ונופל מיד, תשים מתחת.
אבל יודעת מה יקרה? עכשיו יריחו אותי ויתחילו, מה זה העריכות האלה? איזה כיף. אולי ילקקו גם. לא. בואי, רק דברים יפים. רק סקס יש לך בראש. סקס? כן? לא. זה משהו יפה. זה סימן שאנחנו לא מזדקנים, כי אנחנו זוכרים וחפים. אני רוצה להיות כמוך. לא מי. אני כמוך, אבל גם בגילך. גרציה, קאר. לא נורא, לא הרבה שנים. סלוטה, מונשרי. וואי, כמה סוכר. טוב, יאמר לזכותם של המפעל הזה, ביסקוטי, שלפחות הם איכשהו גורמים לזה להיראות כאילו עשה את זה קונדיטור. אני מניח שזה גם לא יהיה פרווה. יש להם גם קינוחים חלביים, שזה יתרון. נחמד מאוד. אבל עדיין, אני מצפה ממסעדה שיעשו את הכל. את המסעדה האיטלקית, מה הבעיה? תעשו קינוח אחד שאתם יודעים לעשות טוב, כמו שעשיתם פה פעם, תירמיסו. לא כזה סיפור. בסדר, אבל הפיצה השווימית כנראה מכסה על הכל. השתכרתי מהלמונצ'לו הזה. שתמיד תהיה ככה. בדיוק. זה הכי כיף. טוב, סיימנו. אין צהריים 29, קנולי 56, אנשובי, הפוקצ'ה היא בחינם, כי אנחנו בעסקי 92, והפיסטוק לימון 44, 221 שקלים. גוסטו שומרת על הרמה שלה בלי להשתנות. אני כבר לא זוכר באמת מתי הייתי שם, אם זה היה לפני עשור או יותר. אין ספק שהשירות מצטיין, הפיצה הייתה נהדרת. חבל רק, מאוד חבל, שהקינוח מגיע ממפעל ולא מכינים במקום, אבל איך הסבירו לי? זה המצב. 7.5 במדד שלנו.